יקיריי, אלה ימים קשים מאוד. דווקא בהילולה שמבקשת לציין את סיום מנהגי האבלות של ספירת העומר שבעם היהודי, ולפי המסורת היהודית, שהם מסמנים את קיצה של המגפה שהרגה ברבבות תלמידי רבי עקיבא, יראה לנו אירוע אסון נורא כזה. הדעת לפעמים מתקשה לתפוס את ממדי האסון, את אובדן חייהם של ילדים, נערים, חתנים, אבות, שהלכו לעולמם במיטה אכזרית כל כך. קשה לתפוס את כאבן של המשפחות שנכנסו אל השבת מבלי שידעו מעלה בגורל יקיריהם, ויצאו מהשבת אל בתי העלמין. מכאן אני מבקש קודם כל לפנות אל המשפחות ולומר שאני איתכן בכאבכן, וכל העם בישראל, כל העם בישראל מכל העדות ומכל הדתות איתכם בכאבכן. ומכובדיי, נשות ואנשי המרכז הלאומי לרפואה משפטית אבו כביר, תל אביב רבתי, תל אביב יפו, אני יודע שהיממות האחרונות דרשו מכם כוחות נפש עזים ביותר, לא רק בגלל הלחץ ואי הוודאות שהיו כרוכים בעבודת זיהוי הנפטרים, אלא גם בגלל טיבה המייסר והמכאיב של עבודת הקודש שלכם, ואין להגדירה אלא כעבודת קודש. אתם הבנתם את גודל השעה, הבנתם את הרגישות העצומה שכרוכה באירועי אסון הזה, ואת הבעייתיות שכרוכה גם בהלנת המת. בזכות המסירות, כן, המסירות והנחישות הרבה שלכם, הצלחתם לסיים את המלאכה בצורה המקצועית, המהירה והיעילה ביותר, ובכך אפשרתם למשפחות להביא את יקיריהם למנוחות עולמים בצורה מכבדת ובהתאם להשקפת עולמם. אני קורא לכם, מנהלי המכון ולכלל ארגוני ההצלה והחירום שהיו שותפים, הקדישו זמן ומשאבים כדי לאפשר גם לעובדות ולעובדים לנשום, לאבד את החוויה הטראומטית המטלטלת כל כך הזו, שטרם תמשיכו הלאה. מכאן אני מבקש לשאת תפילה לרפואתם השלמה והמהירה של כל הפצועים, ותהי נשמתם של הנפטרים באסון מירון צרורה בצרור החיים, ותהי מנוחתם עדן. באתי אליכם ביום לא קל, והימים הלא קלים לכל העם היו הימים שבהם אתם טיפלתם, ואני בטוח שגם אתם צריכים לקחת כמה רגעים אוויר לנשימה כדי לעבור על הטראומה שגם פקדה כל אחד ואחד מכם באסון ההמוני שקרה. אני באתי לכאן היום ודווקא לכאן כדי להודות לכם, ואתם בתחנה שהיא לא קלה, היא לא קלה למשפחות. אנשים לא תמיד מבינים עד כמה עבודתכם היא חשובה ומלאת באמת מטלות נפשיות לא פשוטות. חשבתי שאנחנו נבוא הבוקר פשוט לומר לכם תודה.